שלום, אני עומר, והיום אני הולך ללמד אתכם איך לפתור קובייה הונגרית 2x2. בשביל לדעת לפתור קובייה הונגרית 2x2 צריך לדעת לפתור קובייה הונגרית 3x3, כי קובייה הונגרית 3x3 זה הבסיס לכל קובייה אחרת, וצריך לדעת לפתור 3x3. אז מתחילים אותה התחלה של 3x3. פה אין לנו פלוס, אין לנו את חצאי פינות, זה רק הפינות. אז אנחנו עושים, כשאנחנו עושים שכבה ראשונה ושכבה שנייה, אנחנו עושים רק את הפינות. אז זה עובד על אותו עיקרון. יש לנו את החלק הזה, לבן, ירוק, סגול. אצלי בקובייה יש סגול במקום כתום. אצלכם רוב הסיכויים שיהיה לכם כתום כמו בקובייה רגילה, אבל אצלי יש סגול. אז אנחנו נחפש חלק שיש לו או לבן ירוק ועוד משהו, או לבן סגול ועוד משהו. אז הנה, יש פה חלק לבן ירוק. אז את החלק הזה הוא צריך להיות צמוד ללבן הירוק השני, אז הוא צריך להגיע לפה. אז שמים אותו בדיוק כמו ב3x3, מכניסים את הפינה. הנה יש לנו את זה, שמים את זה בצד, והנה יש לנו פה שורה, פה מין שורה כזאת. עכשיו ממשיכים על אותו עיקרון. יש לנו את החלק הזה, לבן, סגול, כחול. הנה, פה יש לנו לבן, סגול, ירוק. אז זה, הלבן סגול צריך להגיע ללבן סגול השני. אז מכניסים אותו בדיוק אותו דבר. עכשיו יש לנו את החלק הזה, לבן, אדום, כחול. הוא צריך להיות פה, כי זה גם החלק היחידי שחסר. אז מכניסים אותו גם אותו דבר ב3x3. הנה, כבר יש לנו שכבה ראשונה. עכשיו ב3x3 יש גם שכבה שנייה ושלישית. השנייה היא כאילו האמצעית, פה אין לנו את האמצעית. אז זה כאילו כבר עשינו את שתי שכבות, ועכשיו נשאר לנו רק השכבה למעלה. עכשיו פה אי אפשר לעשות פלוס. פה אי אפשר לעשות פלוס, כי אין את החצאי פינות. אז זה כאילו גם עשינו פלוס. זה כאילו כבר אחרי הפלוס יש לנו את זה. עכשיו פה זה בדיוק אותו דבר, יש כמה מצבים. נגיד אנחנו עכשיו בדיוק במצב הזה, שיש פלוס, פה זה כאילו הפלוס, ויש רק פינה אחת מסובבת, והנה פינה אחת מסובבת. צריך לדעת את המצבים האלה ואיך מגיעים לזה. בגלל זה צריך לדעת לפתור 3x3. אז עושים את האלגוריתם שעושים גם ב3x3 בשביל לעשות את כל הצהוב למעלה. right, up, right inverter, up, right, שני up, right inverter. והנה יש לנו את הצהוב פתור. עכשיו פה עושים בדיוק אותו דבר, right, up, right inverter, up, right, שני up, right inverter. והנה יש לנו. עכשיו פה המצב הזה הוא בדיוק כמו המצב הזה. אנחנו אמורים לחפש פנסים, אבל אין לנו פנסים. אנחנו צריכים שיהיו פנסים. פנסים זה כמו זה. הנה, פה יש לנו פנסים. פנסים זה ששתי הפינות באותו צבע, והחצי פינה לא צריכה להיות באותו צבע. אבל פה, ברגע שיש לנו פנסים,
אז אין חצי פינה, אז כאילו שורה ככה. אז פה אין לנו פנסים, אז נצטרך לעשות את האלגוריתם פעמיים, אבל למי שיש פנסים הוא צריך לשים אותם בצד שמאל ולעשות את האלגוריתם שאני אומר לכם עכשיו. right, up, right inverter, up inverter, right inverter, front, שני right, up inverter, right inverter, up inverter, right, up, right inverter, front inverter. למי שהיה פנסים והוא שם אותם בצד שמאל, זה עכשיו נפתר לו, כי אנחנו לא צריכים להגיע למצב שפה הפכנו את כולם לפנסים ואז לפתור משם, כי פה אין לנו חצאי פינות. אז הנה, עכשיו יש לנו פנסים, נשים אותם עוד פעם בצד שמאל ונעשה את אותו אלגוריתם. right, up, right inverter, up inverter, right inverter, front, שני right, up inverter, right inverter, up inverter, right, up, right inverter, front inverter. והנה יש לנו את כל הקביעה פתורה. עכשיו זה ממש אותו דבר כמו 3 על 3. מי שלא יודע לפתור 3 על 3 זה יהיה לו קשה. מי שיודע 3 על 3 אז זה יהיה לו קל. אז תודה שצפיתם.